הקדוש ברוך הוא חס על כבודם של רשעים. אומרת הגמרא שרבי עקיבא, לא כתוב בתורה מי זה המקושש, כתוב המקושש. המקושש זה שחילל שבת, פעם ראשונה, יהודי הראשון בעולם שחילל שבת. לא כתוב מי זה. בא רבי עקיבא וגילה שהמקושש זה צלופחד. אמר לו רבי יוסי, עקיבא, עתיד אתה לתן את הדין. לא כתוב מי זה, למה גילית? מה שתורה לא גילתה, הקדוש ברוך הוא חיסה. מי אנחנו שאם בן אדם עשה חס ושלום טעות, נפרסם את זה עכשיו, בכל החוצות, בכל הקבוצות. הקדוש ברוך הוא כתוב בגמרא, חס על כבודן של רשעים. מישהו עכשיו עשה איזה קטע לא יפה, קטע מכוער מאוד, הכי מכוער שאתה יכול לחשוב. למה אתה מפרסם את זה? אם הוא יחזור בתשובה פעם מזה, אתה אכלת אותה. אתה נשארת עם בן אדם שמלבין פני חברו ברבים, שיורד לגיהנום ולא עולה. אומרת הגמרא, בבבא מציעא דף נ"ט, זה יותר גרוע מאשת איש אפילו. כי אשת איש אפשר לעשות תשובה. אבל איך עכשיו תעשה תשובה אם הרסת מישהו? אם הרסת לו את כל החיים, לא ולמשפחה שלו. זה יותר גרוע מהכל. עם ישראל תבוא בו חסד. עם ישראל תבוא בו גמילות חסדים. לאהוב אחד את השני, לכבד, לא משנה איך נראה מי, הבן אדם שעובד מולך, חילוני, רחוק, לא משנה מי. קל וחומר אם אתה בן אדם שחובש כיפה, אתה צריך לאהוב ולכבד הרבה יותר. כי אתה מייצג את הקדוש ברוך הוא בעולם. היום אנשים רבים ברחוב, במקום שתפריד, מה בן אדם עושה? מוציא טלפון, מתחיל לצלם. אתה משוגע? הוא הולך לרצוח אותו. תפריד. באמצע הכביש, מישהו בא ודפק למישהו את הכסדה בתוך הראש. שלושה אנשים מסביבים, מהסביב שלהם צילמו את האירוע. תפרידו, חמורים! איפה החסד? למה זה נעלם לנו? למה זה עבד לנו? אומר הקדוש ברוך הוא, על מה עבדה הארץ? על עוזבה מתורתי. על מה הולכת לעבוד כל המדינה הזאת? על זה שעזבו את התורה.